שתי בנות, סיימתי לעשות מילוי ואני רוצה להראות לכם את המדבקות עיניים שהלקוחות מאוד מאוד אוהבות. הפעם אני עושה את זה בשילוב צבעים וקצת ציור מעל, וכמובן כל העבודה בדיפצ'ל. אז מה שעשיתי, עשיתי מילוי באקריל ועכשיו אני מתחילה עם העבודה. זה נכונה. אז אלו המדבקות, אני כל כך אוהבת אותן. שזה בעצם מדבקות מים, ואני בונה עליהם בג'ל. בדיוק כמו שעושים באקריל, אז עושים אפשר לעשות בג'ל. היו כמה ששאלו אותי איך אני עושה אקווריום בג'ל. בדיוק אותו דבר. אחרי שהנחתי את המדבקה, אז אני עושה עליה, בונה עליה בג'ל. וואי, מהממות העיניים. נכון, ענתי? זה נראה... נדם קולך אני רואה. בדרך כלל את מציקה לי. ואת מחפשת את זה עכשיו, אה? לא, האמת שלא. תשכחי ממה שאמרתי. תשכחי, תשכחי. אני נותנת לך להתרכז. כן, האמת אני צריכה להתרכז פה בעין, שלא תיקרה לי. מדבקות מים זה דבר כל כך עדין שצריך באמת להיזהר. זה נראה אולי שאני לוחצת חזק, אבל אתם לא מבינות באיזה עדינות. רק תשימו לב, תמיד במסגרת, לא לתת למדבקה לצאת החוצה, כי אז היא תצא ללקוחה. תמיד לחתוך אותה לפני. זהו, כל השאר אני אעשה בג'ל. אוקיי, את יכולה להכניס מרינה וניקח את השנייה. יואו, איזה מהממת היא. היא עוד יותר יפה מתחת לג'ל. עכשיו אתן יודעות, יש מדבקות שאני הכנתי כבר סרטון כזה. האמת שהלקוחה כבר חזרה למילוי ועוד לא העליתי את הסרטון. שם המדבקות סופר דקות, וכשהן סופר דקות אני לא מתעסקת עם ציפורניים. אני מניחה את הג'ל ואז אני משייפת ומוציאה. כי הן כל כך עדינות שאני לא מעיזה לשחק עם זה יותר מדי. ועכשיו אני אקח מכחול של נצנצים ואני אשים את זה. אני מזכירה לכם שאני עושה את העבודה בדיפצ'ל ולכן זה לא מתקלף ולא זז. האמת אני מה זה מתגעגעת לקיץ כבר. כבר אי אפשר עם הקיים, כולם כ... אין אור, נכון? קצת משהו חי, משהו מאיר. לא, הנה תראו איזה יפה זה ליד העין. הנצנצים, וואו, מהמם. טוב, זהו. מרינה, את יכולה להכניס? מה שאני עושה, אני עכשיו הולכת לעשות לה את הדיפ ג'ל, זה אומר ללכת לעבוד עם ה... סטפ 1. מה שאני עושה, אני עכשיו בונה מעל בסטפ 1 של בנייה ועושה את הטכניקה של הדיפ ג'ל, שאפשר לעשות אותה גם על ציפורן טבעית וגם על מילוי או בנייה.
ותראו איזה יפה זה על העין, מהמם. זה פשוט יפה. תראו איך זה נראה, מדהים. עכשיו אני באמת לא מתקמצנת עם חומר, אני שמה רק בגלל שאני רוצה לשייף, איך אני אגדיר את זה, בנחת, לא בפחד שפתאום חלק מהעין תתקלף לי בשיוף. כי כשאני עושה אקווריום נגיד בצבעים, אז לא נורא אם צבע ישתפשף קצת למעלה, אני יכולה לתחום, לצייר, וזה בסדר. אבל כשיש לי מדבקה ויש בה דוגמה, זה בעיה לשחזר את זה. אז עדיף לי, ואני אבוא ואני אשים עוד שכבה, כדי שזה יהיה בטוח. ואז אני משאפת בכיף. אני מכתבת את הציפורן, ואני לא פוחדת שאני ישאף את הדוגמה של העין. איזה יפה זה הצהוב ליד, זה נותן לו המון אור. חלי. מה? את חושבת שבאמת הגיע הקיץ אלינו? ענת, את חושבת שזה יפה לדבר ככה מול הלקוחה? חלי. במיוחד לקוחה שנותנת לי לעשות מה שאני רוצה. כאילו, עכשיו היא תגיד, רגע, זה לא מתאים אולי לי. איזה פה יש לך, אני מתה ממך. את תקשיבי למה. תחילה, ורוד, צהוב. חלי, זה צבעים של אור, את יודעת. וואי, ענת. עכשיו, איך אני אצא מזה מולה? את ממש לא נורמלית לפעמים. מרינה תמיד נותנת לך לעשות מה שאת רוצה. תראי איזה אור יש לה, במקום לעשות לה עוד בורדו, ועוד סגול, ועוד שחור. נמאס כבר. כבר איזה של... נמאס מאחור, תראי, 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 תסתכלי איזה אור, תראי איזה יופי. מהמם. ועוד זה בלי הציורים שידגישו את כל הצבעים. בנות אמרו לי, כשמשייפות, אז הצבע נעלם. זה השאלה, כמה אתם לוחצות? יש צבע ויש ג'ל בנייה. אני לא לוחצת חזק. לא מפעילה לחץ על הציפורן. וגם אם יש איזה חור קטן ושייפתם, זה בסדר גמור, זה יתכסה בשכבה השנייה ולא יראו את ההבדלים של הצבע. לכן, תשייפו, אל תפחדו, אבל לא חזק, לא להפעיל לחץ חזק. בסך הכל, מה אני רוצה לעשות? למה אני משייפת? מכיוון שלא תמיד אנחנו מורחות את הג'ל בצורה חלקה ואחידה. אז לכן אני ככה דואגת שאין גבעות, אין ערים, אני מסתכלת, בודקת עם האגודל, משייפת בקטיקולה, מנמיכה, רואה שהכל בסדר, ואז זה מצוין לשים על זה את השכבה השנייה. עכשיו העין, אני שמתי עוד שכבה, ותסתכלו, אני פשוט לא מפחדת לשייף, מכיוון שיש לי כבר עובי שנותן לי לדקק ולכתב את הציפורן עם המכונה. ואחר כך אני אעביר על זה פצירה, אבל אני לא מפחדת. אבל יחד עם זאת, אני גם לא מפעילה לחץ, כדי לא לקלקל את הדוגמה. אם זה היה צבע שעשיתי בג'ל או באקווריום, אולי הייתי פחות חוששת. כי תמיד גם אם אני אשייף ופתאום יהיה לי פה חור בקטיקולה, תמיד אני יכולה לעשות מסגרת עם צבע ג'ל לציור. אבל כשיש דוגמה כזאת עם מדבקה, אז יותר בעדינות. אז גם מכונה אתן רואות וגם פצירה והכל בסדר. כמובן שאני גם תוחמת את העין, אני לא משאירה אותה ככה ריקה על הציפורן. בבוקר עשיתי עבודה על ציפורניים קצרות וגם עם העין, ושם זה חיסה לי כמעט את הכל. אבל כשאני עושה על ציפורן ארוכה, אז ברור שהעין לא מכסה את כל הציפורן, ולכן אני אשלים את זה עם צבע לציור. סיימת חלי? כן, ענת. ברוך השם. אז סיימתי עם כל השיופים, ותסתכלו, גם לי זה ישתפשף פה. אבל אני אראה לכם, אני שמחה שזה קרה, כדי אני אראה לכם איך שזה לא כזה נורא. אבל להשתדל לא להפעיל לחץ. כמה שכיף לעשות עבודה כזאת. אז אני אחזור לכל הצבעים, לכחול ולצהוב ואדום ורוד כזה. אלו הצבעים שאני אשתמש. בנצנצים פחות, אלא אם כן אני ארגיש פה צורך לשים. אבל בוא נתחיל לתחום את הכל. טוב, אז קודם כל בוא נגיד שאני מתפטרת מהצבע הכחול.
אני אמרח אותו על הציפורן שרציתי ומעל טופ, ובזה סיימתי, כי כל השאר זה קצת יותר מורכב וזה ציור, ואני לא רוצה שזה יתקלקל באמצע העבודה ושזה יישאר דביק. אז אני סוגרת אותו כמו שצריך, עכשיו מלבד המריחה אני גם צריכה לסגור את החלק שהשתייף לי, אז זה מכסה אותו בלי שום בעיה ולא יראו שום הבדלים של צבע. איך אומרים? את עצבני. חלי, איך אומרים? השתייף או שויף? שויף. אז למה את אומרת משתייף כל הזמן? אני אגיד מה שבעליב, תעזבי אותי בשקט. הן מבינות אותי. כל הזמן את אומרת השתייף. כי ענה, תקשיבי, אני יושבת גם מול לקוחה, אני גם מדברת לסרטון. כן. ולפעמים בורח. מה בורח? בורח. לדבר נכון זה בורח? תגידי שויף, מה זה השתייף? ענת, את יודעת שאנחנו לא לבד? השתייף, היא אומרת להם. מה את אומרת, מרינה? מרינה לא תענה לך. כי הידיים שלה בידיים שלי. היא לא תבזה אותי, כמו שאת עושה. השתייף לי פה והשתייף לי שם. את מרשה לי רגע לדבר אליהם? מה? עם השטויות שלך? את כל הזמן מדברת. כן, חלי. את רוצה לומר משהו? פה אני לא תמיד שמה עוד שכבה, אבל לפעמים כן, שאני מרגישה שאני רוצה קצת יותר חוזק של הנצנצים במכונה מרינה, אז אני שמה עוד שכבה, אבל ממש לא תמיד. פה לא שמתי צהוב, זהו. טוב, אז מה שאני עושה כרגע, מורחת לה קודם כל שכבה שנייה, כי המשחק שלי עם הצבעים צריך להיות על שכבה שהיא רטובה, וכך אני יכולה ממש ליהנות עם המריחה של הצבעים, כי יש הבדל כשאת מורחת על יבש או דביק, מאשר את מורחת על שכבה שהיא רטובה. אז השכבה הזאת רטובה, ועכשיו אני אקח מכחול דק, ואני אשחק עם צבעים שנמצאים בעין. אז ככה, בואו נתחיל עם כחול, אותו כחול שמרחתי.
מה שנשאר בעצם זה רק טופ.